וברכת ברוכים הבאים לראש ישיבת צפת סמס, הגאון רב שאול אלתר. וזאת למודעי במשך שלוש שנות הלימוד של התניה על ידכם, התוכנית כולה, תוכנית לב לדעת, הייתה בליוויו ועל פי הדרכתו, ביאוריו והעמקתו, הדגשים שנתן רב יואל, ולפיהם צעדה התוכנית והתקדמה נדבך אחר נדבך עד שהגענו ליום הזה. מוריי ורבותיי, חתני השמחה מסיימי ספר התניה, לפני 33 שנים בשנת תבשין מ"ג ביקר אצל כבוד קדושת אדמור מלובביץ', זכותו יגן עלינו, כבוד קדושת האדמור מגור בעל הפני מנחם בשבטו על כס ראש ישיבת צפת אמת, ובין הדברים בתוך שיח סוד זרפי קודש אמר האדמור מגור לאדמור מלובביץ', בישר לו כי בישיבת צפת אמת לומדים חסידות ולומדים גם את ספר התניה. זכות היא לנו וכבוד הוא לנו שמכבד אותנו כאן בנוכחותו ראש ישיבת צפת אמת, הגאון רב שאול אלתר, ואנו נטה אוזן ונשמע את דבריו, דברי ברכתו, לכבוד המעמד, לכבוד היום הגדול והקדוש שאנו בפתחו, ולכבודכם מסיימי ספר התניה. מכובדי הרב אלתר, בבקשה. אני חושב שההספד שידידי הרב ליפקין אמר עליי יותר ארוך מכל הדרושה שלי. אני גם צרוד, אני אדבר בקצרה ברשותכם. ברשות כל הנשיאות הנכבדה, הרבנים, ידוע שבמוצא שבת צריכים לספר סיפיר את צדיקים. כך היה הקבלה בכל הדורות מצדיקים. ולדבר מהברדית שבס חיסותו גמולייני, אז תמיד זה מעורר זכות ורחמים וחסד. וכמובן, מהרב בעל התניה, זה כמו שאומרים בעל השמחה, בעל האלילה. מספרים שפעם נפגשו אם היו מחיתונים. הברדיצ'בס חיסו יוגון לייני והרב. והברדיצ'בס שאל את הרב, למה לא אומרים ושומרי בליל שבת, בתפילה, אחרי ברכס קרישמה לפני 18, להגיד ושומרי בני ישראל שבוס, למה לא אומרים? נהיה בשמיים יריד גדול שיהודים אומרים ושומרי. אז הרב ענה לו, לא בכל הירידים יהודים צריכים להיות. נשתפיה דה מרק דאף נידן זן, לא בכל יריד היהודים צריכים להיות. הרב בעצם אחר שלא צריכים להפסיק בין גאילה, ברכס קרישמה, ל-18, הוא אחר שזה הפסק, אבל כך הוא ענה לו. אני חושב שביריד שמתקיים פה, ביממה הזאת, גם היריד כפשיטו שקונים ספר חסידס, וגם היריד של תורה שבעל פה, ששומעים בראש ובראשונה מראש המדברים בזה, מרב יואל ושומעים האחרים, זה יריד גדול שבוודאי ובוודאי יניח אליי לרב, זכיס אותו גמולייני, שביריד כזה יהודים יהיו, וכמה שיותר יהודים יבואו, זה פשוט יקרב את הגיל, כמו שמענו מהרבא גם, יופיצי מהי נושא חוחיצו, לא צריכים להגיד. ובאמת זה בדיוק הפוך. ושומרי, שומרים בליל שבת, בין ברכס קרישמה ל-18, זה הפסק, מפסיק בין גאילה לתפילה, לדברי הרב. אבל מה שעושים פה זה רק מחבר בין גאילה לתפילה. זה רק עושה את זה ביחד. כשאדם מתפלל, הוא יודע למה הוא מתפלל, ושהוא מקבל קרישמה, הוא יודע מה זה מלכי שמיים. פשוט מושגים ביידישקייט. אני חשבתי בשבוע שעבר, לובון אמר לי, ינקו, בבין לי טענה, ברחת, נחשוף נחשפתו לבי סוביחו. לא מוגנבתו סלוהי, למה גנבת את האלילים שלי? יעקב לא היה ידע שלקחו. אבל זה הרי טענה לכל אחד מאיתנו. נחשוף נחשפתו לבי סוביחו. אתה הלב כוסף להיות מחובר להוביני שבשומיים, להתחבר, כל אחד רוצה, כל אחד רוצה להתפלל, לדבוק ברבוינו של עולם. לא מוגנבתו סלוהי, למה אלוקיס אצלך זה גנוב, מחוסה, נעלם? למה אין לך איזה ברור? למה לא בנוי אצלך ידיעה והכרה מה זה ריבונו של עולם, כמה שבוסו ודם בלבוש של הגוף יכול להשיג, ומה אתה צריך לעשות, ומה זה קרישמה, ומה זה תפילה, והחיבור שביניהם ודאי יביא את הגילה, חיבור בין גילה לתפילה.
ואם יש כאלה שלמדו ועוסקים בזה ומתעמקים בזה, כמו ששמענו, עם כל הבאירים, עם כל ההבנות, עם כל העומק של התניה, עם הטילטילים שיש שם, בוודאי ובוודאי שזה נחס ריח לכל הצדיקים, נשמו סמייטן למעלו והם ימליצו, זכות קודם כל ביזל קרייצ'מה, שיהיה לכולנו רפייס, גאילס וישייס, ושיגיע לקרייצ'מה באמת לתחנה הסופית, ריבונו של עולם, שכבר נוכל לעבוד אותך בגלוי, שכבר היה אצל הורב השיבת מלכייס עשור שבייסה נוכל להיפטר ממנו. השם יעזור במהירה בקורב, אורחות השלציינטור בבייס גול צדק, במהירה ביומייני אומיין.